תמונת היום שלנו, חדשות ערוץ 20 עולים לאוויר, עולה לאוויר, ושימו לב מי מברך אותנו, במחיאות כפיים, בואו נקבל אותו. בשעה טובה. בשעה טובה, מהדורת חדשות חדשה נולדה, וזה בהחלט יום מבורך, בעיקר לדמוקרטיה הישראלית, לתקשורת הישראלית, והכי חשוב, לאזרחי ישראל. טוב, נשיא המדינה, ראובן רובי ריבלין, יקיר המערכת. אנחנו כל השנים פרגנו לאיש ודיברנו על, על כושר ההבחנה שלו. הערכיות. והנה הוא מוכיח את זה, ולא בפעם הראשונה. לא בפעם הראשונה. אני חולה עליו, הוא איש גדול, אבל אתם הוכחתם שאתם ממלכתים. הרעיון המרכזי עם מפכ"ל המשטרה במדורת החדשות. למה היה רעיון מצוין? שנייה, לא, היה רעיון מצוין. ומי שמברך זה נשיא המדינה. זה איתמר אמר לי באוזן, תראה איזה ממלכתי מהם. אתה אמרת לי את זה. מה, אתה מחמם אותו? אתה מחמם את האנרכיסט? סוף סוף שואלים את המפכ"ל שאלות קשות, זה מה שכל כך כיף. והאמת היא שבפעם הראשונה אחרי הרבה מאוד שנים, אני מוצא את עצמי מסכים עם רובי ריבלין. למה? צריך להזכיר רובי, אני חושב שהנשיא הזה הוא אחד הנשיאים שביקר הכי הרבה ביהודה ושומרון. חוץ זה אל תטעה. יש לו כמה דברים. מחזירים את הליכוד? מה אתה עושה ככה? סליחה שמה עושה ככה? יש כמה. שמעון פרס נדמה לי שלא עבר את הקו הירוק. גם בנימין נתניהו לא כל כך. אתה רוצה שאני אתחיל להגיד מה? אתם לא ידעתם! ביום חג כזה, ביום שמח כזה. אני פרגן לנשיא. יפה. מה שצריך להגיד לזכותו, צריך להגיד לזכותו. ענבל גבריאלי, בוא נחגוג את ענבל גבריאלי. גם אני רוצה לברך אותנו ולהגיד שעדיין, נכון, אנחנו ערוץ עם אג'נדה, ולמרות החובה שלנו, ההכרח שלנו, להביא גם את הצד האחר, צד שלא נשמע באף מקום בתקשורת הישראלית, אני מאחלת לנו שכהרגלנו תמיד נהיה הוגנים וישרים ובעיקר דברים. הנה, אנחנו עוברים את ארי, יש את ארי באופן. בדיוק, אנרכיסט, יותר מזה. ארי, השמאל הקיצוני. שמאל קיצוני, עם עניבה ורודה. הזוי, הבלתי שפוי. יפה. אתה עוד אוהד הפועל תל אביב, בנוסף אתה נורמלי. טוב, חברים, הבנתי שהצד הזה יעסיק אותי הערב.